פיצ'יות בציפורניים זה בעיה קוסמטית. לפעמים זה בעיה לאנשים שיש סכרת שיכול לגרום לחץ על העור ויכול אפילו לגרום פצע, שיכול להיות סיבה של זיהום. לאנשים אחרים זה בעיה קוסמטית. אנשים חושבים שבן אדם לא נקי וזה מפריע. בדרך כלל הטיפול בשביל זה טופיקלי או כדורים. כדורים זה ידוע שזה הטיפול דפיניטיבי, וזה עובר אבל רק 50-70%. טופיקלי כמו קרם, אבל זה לא תמיד הורג את החיידק או הפטרת שגורם את הבעיה. לפעמים הפטרת יכול לגרום לחץ על המיטה של ציפורן, איפה הציפורן גודל, ומזה כואב. וזה טיפול בדרך כלל בשביל לגזור את הציפורן, לנקות את הציפורן ולשחרר כל הלחץ.